אז מה הם יאמרו עכשיו? שוב הם יאשימו את שרת התרבות שהיא רודפת אותם? שוב הם יאמרו שמדובר באירוע תרבותי, התבטאות לגיטימית של אומן, שחקן ובמאי שמדבר בשם חופש הביטוי והיצירה? מה הם יעשו עכשיו עם המושגים היפים האלה של חופש ביטוי ויצירה, כאשר פניו של מוחמד בקרי מרוחות על שער העיתון המזוהה עם חיזבאללה? ולא רק פניו, זה גם פיו שנוטף שנאה. הניסיונות לנורמליזציה עם האויב הציוני שקולים לבגידה. מדובר במעשה מביש ובלתי מתקבל על הדעת. ממשלת האישות הציונית נוהגת בגזענות ומדכאת כל ניסיון של אומנים פלסטינים המתגוררים בתחומה. אז מה הם יאמרו עכשיו על דבריו אלה של השחקן והבמאי? מה את אומר, אחינועם ניני? האם היא תכתוב שיר על מירי שהתבלבלה? עוד שיר על מירי שהתבלבלה? הימים, ימים של מבוכה. מירי, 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 מירי רגל, מה היום הביא לך תסעי? איזה סרט שעוד לא ראית, או ספר שעוד לא הספקת לקרוא אותו. מירי, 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 מירי רגל, נראה לי שרק טיפה התבלבלת. משרד ההסברה זה דלת 8, משרד תרבות דלת 1. בוא נדבר דוגרי, בואי ונפתח. מה שמעניין אותך זה לא תרבות מזרח, כי תרבות מזרח עושים כל מיני טיפוסים, חלקם שמאלנים וחלקם גם ערבים. בית נוסף מהשיר בהמשך. את היצירה הזאת ניפקה אחינועם ניני כמענה לאירועי השבוע שעבר סביב טקס פרסי האקדמיה לקולנוע, בבחינת כך יעשה לשרת תרבות שלא מבינה תרבות. אולי היא לא מבינה גם שהאויב הציוני, כדברי בקרי, זה חלק מתרבות. רעיון לעיתון שמזוהה עם חיזבאללה, אין יותר תרבותי מזה. אבל מדוע להרחיק עד לביירות שאת קולו של הנרטיב הפלסטיני אפשר להשמיע פה, על במה באשדוד, בטקס שממומן במאות אלפי שקלים על ידי משלם המיסים הישראלי? ולא סתם נרטיב פלסטיני, נרטיב כזה שמוכנים ללכת לכלא בגללו. הנה. קשה לי לעמוד בטקס כשבתעשייה דרשו ממני להסיר את זהותי הפלסטינית ואת עמדותיי הפוליטיות למען הגזענות המשוערת או הלא משוערת של קהל הצופים. אך בחרתי לבטל את השתתפותי בסולידריות עם יוצרת ישראלית וכנגד השתקת הנרטיב הפלסטיני. אנחנו לא נפסיק ליצור. אנחנו ניצור עם מימון ובלי מימון. ניצור מהבמה הזאת, ואם צריך, ניצור גם מהכלא, כמו דארין טאטור. דארין טאטור, שהשחקנית למיס אמר מוכנה ליצור מהכלא כמוה, עומדת לדין בימים האלה בגין הסתה ותמיכה בארגון טרור. זו המשוררת שבגלל ערב התמיכה שנערך לכבודה בתיאטרון יפו, נפתח נגד התיאטרון הליך של שלילת תקציב התמיכה מהמדינה. זו המשוררת שכתבה, התקומם עמי ולך בשיירת השהידים. אז זו השחקנית וזו המשוררת שזכו, שמעתם, למחיאות כפיים בטקס באשדוד. באשדוד, לא בביירות. והבעיה, כמו ששמעתם, היא לא רק של שרת התרבות, הבעיה היא הגזענות של הקהל. הקהל שמסרב להבין ששהידים, כלב ונרטיב פלסטיני, אלה החומרים שמהם עשויה התרבות הישראלית החדשה. ואם זה לא מספיק גרוע, אז עכשיו גם אסור להשמיע ביקורת נגד כל זה, כי כל ביקורת היא תעמולה, שקר, הסתה, שיובילו למשהו רע. הנה מה שכותב שמוליק מעוז במאי הסרט פוקסטרוט. קיבלתי החלטה לשמור על איפוק ולא לדרדר את עצמי לשיח הזול, הנמוך, התעמולתי והשקרי שמירי רגב מנצחת עליו. אמרתי לעצמי שאני לא צריך להגן על הסרט שלי כי הוא עושה את זה יותר טוב ממני. אבל המצב הולך ומדרדר, מאיימים על השחקן שלי ועל הילדה הקטנה שלו, מה לה ולכל הסיפור ההזוי הזה. התפקיד של השרה הוא לרסן את המתלהמים. אבל במקום להרגיע ולמתן, היא ממשיכה להסיט ולתדלק. בהיסטוריה כבר הוכיחה לנו יותר מפעם אחת שמספיק פסיכופת אחד כדי שמשהו רע יקרה, ואחר כך נגיד שהכתובת הייתה על הקיר. גברת רגב, אם משהו רע יקרה, האחריות היא שלך. אז אחרי הדברים האלה, זה הזמן לקצת בריאות, קצת אהבה. מירי, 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 מירי רגב, לא, כולנו לא ב-BDS. אם עבורך ביקורת היא אש והיא בגידה, עבורנו היא שליחות והיא בריאות, היא אהבה. כן, אהבה למולדת.
כן, ביקורת, שליחות, בריאות, אהבה. ניני קוראת לזה שלום, בקרי קורא לזה בגידה, באשדוד קוראים לזה נרטיב, ואתם מתעקשים שאנחנו נקרא לדבר הזה תרבות?